ברוכים הבאים לפודקאסט אור אינסוף לבוש בגוף. תמיד הייתי אישה של מילים ובחרתי בפלטפורמה הזו כדי לספר את סיפור חיי. שמי יעלה אדרי, בעבר אשואל. אני בת 28, נשואה ואימא לשתי בנות. אני פותחת פה את הלב ומבקשת מכם, תשמעו אותי עד הסוף. עבורי זה חלק מהדרך לריפוי, ועבורכם זו הזדמנות לשמוע מה עבר עליי ומה הדרך לעזור לנערים ונערות שהולכים לאיבוד בדרך. חשוב לי לציין שהדברים מסופרים מהזווית שלי והם סובייקטיביים. אין מטרתי להוציא לעז או לפגוע באף אחד. תמיד רציתי שישמעו אותי, שיראו אותי, שידעו מי אני ומה עברתי. מקווה שתקבלו דבר או שניים מהפודקאסט. תודה על ההאזנה. מתחילים. טוב, ברוכות הבאות, ברוכים הבאים לפרק השני. ואני ככה עכשיו לא עבדתי קשה והכנתי פתיח לפודקאסט. אבל עכשיו כאילו בא לי פשוט ככה להביא את הלב בלי יותר מדי אפקטים ודקויות. אז כן, זה יגיע עם טעויות וזה יגיע עם כל מיני וזה בסדר גמור מבחינתי. אז ככה אחרי כל ההקדמה שעשיתי קודם, אני חושבת שאני פשוט אתחיל בסיפור. גדלתי בבית חם ואוהב, עם הורים שמה שהיה הכי חשוב להם בעולם היה לדאוג לנו, לנו הילדים, שיהיה לנו טוב ונעים. אני הבת הראשונה מבין 5, הבכורה. וככה מגיל מאוד קטן הרגשתי הרבה מאוד אחריות לאחים שלי. הרגשתי חצי אימא, מתווה להם את הדרך, דואגת להם, שומרת עליהם. בקיצור, זה ממש ככה היה המקום שלי. ובבית אני יכולה לומר שבסך הכל היה לי טוב, היה לי נעים. הרגשתי שאני משמעותית. ושאני חשובה ויש לי מקום. אחים שלי מאוד מאוד כיבדו אותי והעריכו אותי והקשיבו לי וככה היה לי שם ממש את המקום. אני חושבת שהקושי הראשוני שנתקלתי בו היה בגן חובה בערך. זה הזמן שאני זוכרת שבעצם מה שקרה זה כאילו אני זוכרת את עצמי בגן וכאילו לאט לאט לא מצליחה לייצר קשרים חברתיים. אני לא יודעת אם משהו בי דחה ילדים אחרים, או שאולי אני לא ידעתי לקרוא סיטואציות, או שסתם הציקו לי, כמו שמציקים לכל ילד, רק שאני הגבתי לזה בצורה מאוד, כאילו הייתי מאוד מאוד רגישה, ולקחתי את זה מאוד ללב. אבל אני זוכרת את עצמי כאילו יותר נצמדת לדמויות מבוגרות, גננת, סייעת בגן. ובכלל כזה יותר מעדיפה לתקשר עם מבוגרים, ולא ממש מוצאת את עצמי בגן עצמו. וזהו, ואני חושבת, רגע שנייה, אני קצת במתח כזה מלדבר על זה. אני מרגישה ממש את הלב שלי דופק וכזה, אימא'לה, מה יחשבו עליי ומה אני אגיד ומה. אז אני רגע מניחה גם את זה פה, שזה ככה, כאילו. ותודה לכל מי שכתבה לי והגיבה לי בפרטי על הפרק הקודם. זה ממש ממש נתן לי כוח. תודה. וככה, מה שחשוב לי, מה שאני רוצה לומר בהקשר הזה, זה שבעצם במשך הרבה שנים לא היו לי חברות. לא הרגשתי שיש לי חברות אמת, חברות ששם בשבילי, חברות שרואות אותי. הרגשתי מאוד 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 בודדה ודחויה ומגעילה. קראו לי הרבה בשמות.
הרבה, אני ממש זוכרת, זה כזה מילים שרדפו אותי המון המון שנים. שמנה, מכוערת, דוסית, חננה, זה היה כזה מין איזה מקבץ של כל הדברים הכביכול רעים במישהי אחת. זה פגע בי בצורה מאוד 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 קשה. זה פשוט, שנים הסתובבתי עם התחושה שאני היצור הכי דוחה עלי אדמות, ואף אחד לא רוצה להתקרב אליי, ומשהו כזה כל כך חסר ביטחון, וכל כך מפוחד, ובודד, פשוט בודד. זה היה לי לא פשוט בכלל. זה היה התמודדות מאוד מאוד קשה. ואני כאילו זוכרת שאימא שלי הקשיבה לי והייתה שם. שאבא שלי אמר לי, מה, תחזירי להם, תכסי עליהם גם, תכני אותם גם בשמות, כאילו באיזה מין מקום של, כאילו תעמדי על שלך. אבל אני הייתי ילדה ממש עדינה ורגישה ומאוד מאוד צייתנית, מאוד מרצה, מאוד לא רוצה להיכנס לעימותים או לפגוע או כל דבר כזה, וזה מאוד מאוד איים עליי. כאילו לא הצלחתי להביא את עצמי לאיזה מקום של להתאמת חזרה עם אותם בנות שפגעו בי כל כך. וככה בעצם גדלתי באמת ביישוב קטן, אז היינו 14 בנות בכל השכבת גיל, זאת אומרת, לא היה גם מבחר. וברגע שכמה בנות פחות אהבו אותי והתחברו אליי, אז הם כאילו סוג של סימנו אותי. ובעצם מצאתי את עצמי חברה יותר של הבנות יותר שבשוליים של הכיתה. ומאוד אבל בתחושה של אין לי חברה טובה באמת. שגם הקשרים שהיו לי היו לא הדדיים כאלה. בעיקר כאלה שאני הקרבתי ונתתי מתוכי מלא, אבל פחות קיבלתי חזרה. אז באמת זה היה משהו שהלכתי איתו. בשלב הזה, ברגע שלמדתי לקרוא, הספרים נהיו החברים הכי טובים שלי, והייתי, אני חושבת, כמעט כל יום בספרייה. ומגיל מאוד מאוד קטן, לוקחת 5 ספרים, קוראת כל הלילה, למחרת כבר הולכת ומחליפה אותם, קוראת בהפסקות. עכשיו אני חייבת רגע לעצור ולומר, לקרוא זה כיף, והקריאה נתנה לי המון בחיים, המון. ואני ממש, גם בקטע שהיא כאילו נתנה לי מענה, כשהייתי זקוקה לו, ולא היה אף אחד, שום אדם שייתן לי, אבל לא רק, היא השאירה את אוצר המילים שלי, היא פתחה לי אופקים, למדתי המון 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 דברים. קיצור, כאילו, חשוב לי להדגיש שזה לא שאני הייתי אומללה, מסכנה, סבלתי והכל היה דפוק. היו לי מנגנוני הגנה, היו לי פתרונות כביכול שמצאתי ופיתחתי וכן, וכאילו זה נתן לי הרבה. זה לא רק שהיה לי רע וקשה. מצד שני, חשוב לי גם כן להסביר עד כמה באמת הייתי בודדה, כדי להצליח יותר להבין מה קרה שם בהמשך. ואיך זה הגיע, על מה זה הגיע, על מה זה נפל. סליחה אם אני מדי קרובה למיקרופון, אני עוד מתאמנת על זה. זהו, אז ככה, אני חושבת בסביבות בסוף כיתה ג' היה לי ככה איזה סיפור קטן שהתפרסם גם אצל חיים ולדר, וכאילו באיזה ספר שלו, עוד לפני כל הבלגן שקרה איתו, שגילו לי סכרת. הייתי אצל דודה שלי, ולבדודה שלי, לבת שלה יש סכרת, היה כבר אז סכרת כמה שנים, היא ככה זיהתה את הסימנים, אמרה לאמא שלי, תקחי אותה לרופא, דחוף, ובאמת הגענו למיון ואמרו סכרת והכל, ואני לקחתי את זה בטוב, אני בסך הכל לא ממש הבנתי על מה כל הדרמה, הרגשתי שההורים שלי עושים מזה סיפור, וכאילו אני כבר יודעת להזריק, אבל הם עדיין לא, אז אנחנו אשכרה מחכים עד שהם ידעו כדי לצאת מהבית חולים. כאילו היה לי איזה משהו כזה שגם אמרתי לאמא שלי, לא, הכל לטובה, הכל לטובה.
כזה, באמת הייתי באיזה מקום תמים, נאיבי, אופטימי, לא מספיק מבין את המציאות. קיצור, לטוב ולמוטב. ואני זוכרת שכשחזרתי, אז ככה עשו איזו פעולה בסניף, זה היה יחסית באמת בהתחלה. עשו איזו פעולה בשבת, וכולם הזמינו אותי שאני אבוא, המדריכות, שאני אספר לבנות על הסכרת, שאני אסביר להם שזה, וזה ככה היה משהו מאוד, גם אחר כך בכיתה אני זוכרת, את עצמי מביאה את הציוד ומסבירה איזה שיעור אחד שממש הקדישו בשביל זה. וזה נתן לי המון מקום. ואמרתי, אוקיי, אולי עכשיו יהיה משהו אחר. בפועל, לצערי, זה לא מה ששינה את המצב החברתי שלי. אני אפילו זוכרת שהייתה איזה מישהי שכאילו נורא קנאה בי, שקיבלתי פלאפון בגיל יותר צעיר. באמת, ההורים שלי ממש היו נגד, אבל הביאו לי איזשהו טלפון ישן כזה של פעם, של רק שיחות, פשוט למקרה שאני לא ארגיש טוב, ואני חייבת להזעיק מישהו. והיא כאילו נורא אמרה, מה, אני גם רוצה סכרת, זה לא פייר, בגלל שיש לה סכרת, יש לה טלפון, זה היה נראה לי בכיתה, משהו כזה. זהו, וכאילו היו כל מיני באמת קטעים כאלה, שכאילו קנאו בי, והיו כאילו על הסכרת, שהיום כשאני חושבת על זה, זה בוודאי נורא מגוחך, בתור ילדות, זה כנראה היה משמעותי, זה כנראה משך אש. ובוודאי כן שילד אין לו יכולת הבנה של מה זה אומר לחיות עם מחלה כרונית, סכרת. כמובן אני מדברת על סכרת נעורים. וככה אני באמת התחלתי את כל ההתמודדות עם הסכרת בצורה מאוד מאוד, בצורה אני חושבת, בהתחלה מאוד מאוד בוגרת כביכול, וכאילו מה מצופה ממני ומה הדבר הנכון. ובהמשך היה לי איזשהו משבר, אני ממש זוכרת איזה אחר הצהריים אחד, לדעתי באזור כיתה ד', שפשוט רציתי נורא לאכול קורנפלקס עם חלב, וזה היה משהו שההורים שלי לא הרשו לי כמעט, כי אמרו להם שזה עם הרבה סוכר, כאילו היום אני יודעת שכן אפשרי לאכול את זה, צריך לדעת איך להזריק והכל. בוודאי שעדיף פחות ולא עכשיו ברמה יומיומית, אבל זה לא ברמה של אסור. בכל מקרה, אז אני עוד לא ידעתי את כל זה, וגם הם לא, והם בעיקר רצו שיהיה לי טוב פשוט, אז היה לא, ואז עד שהייתה הזדמנות. אני גם זוכרת שהגיעה אליי אולי חברה או משהו כזה. וכאילו לארוחת צהריים, ופשוט הייתי צריכה להחליף מחט בערכה של המשאבה, כדי להזריק בעצם על התענוג הזה, שבעצם רציתי לאכול, ופשוט לא רציתי לשים מחט כבר, כאילו זה פתאום היה שלב של כואב לי, לא מוכנה, אין לי כוח, עזבו אותי כבר, די. ואני ממש זוכרת עצמי איזה שעה, עושה הפגנות, ואני לא מוכנה, ואמא שלי נלחצה, ואבא שלי כאילו ממש הרים עליי את הכל, ותשימי מיד, ובאיזשהו שלב אני חושבת שהם כאילו שנייה שחררו, וכאילו אני ממש זוכרת השנייה שהבנתי אני לא יכולה לחיות בלי זה. כאילו, אם אני לא שמה, אז זה עניין של כמה שעות, המצב מדרדר, זה עניין של עוד כמה שעות או ימים, וזהו, אין אותי. ובתור ילדה הקטנה זאת הייתה מחשבה מאוד מאוד קשה, שבעצם גרמה לי להרגיש חסרת אונים, כאילו עשיתי את זה, אוקיי, אז הלכתי ושמתי והכל, אבל לא מאיזה מקום מועצם, או וואו, איזה גיבורה אני. מאיזה חוויה של אין לי ברירה אחרת. ואני חושבת שזה היה איזושהי נקודת מפנה ביחס שלי לסכרת, ואחר כך אני יכולה לומר שאני במשך הרבה מאוד שנים לא הייתי מאוזנת, פשוט לא עניין אותי. עזבו אותי כבר, לא מעניין אותי המחלה הזאת, אין לי עצבים אליה. כאילו סוג של עשיתי את המינימום ההכרחי כדי לשרוד, אבל כאילו באמת לא השקעתי בזה אנרגיות. אני חושבת שזה כאילו מגיע מהמקום הזה. זה מעניין, רק עכשיו שאני מדברת על זה, אני
מקשרת. אבל אני חושבת שכאילו כן, היה שם איזה משהו שפשוט לא, כאילו טוב, אין ברירה, אני חיה עם זה, סבבה. אבל אני ממש לא אקדיש לזה שנייה מעבר למה שאני חייבת. וזה באמת גם היה הרבה שנים מקום מאוד מאוד קורבני שלי. למה השם נתן לי סכרת, ומה כבר עשיתי, וזה לא פייר, ובוודאי בהקשר החברתי זה כאילו היה, וואו, ילדות אחרות הן כאילו מתעסקות ממש בדברים אחרים, ורק אצלי הכל דפוק, ורק אני. קיצור, זה ממש, ממש ממש היה לי קשה, ממש. אני רגע קופצת בכלל זירה אחרת שהיא חשובה לי, ואיכשהו פספסתי ולא סיפרתי. אז זה לגבי חברי ילדות. מבחינה חברתית, בכיתה וזה, באמת לא היו לי חברות. אבל מה שכן, היינו כמה משפחות שהיינו חברים מאוד מאוד טובים, בזכות ההורים שלי, שדאגו לשמור על קשרים טובים עם חברים ביישוב. הייתה חברה אחת טובה של אמא שלי עוד מהאולפנה, שהייתה גרה גם ביישוב איתנו, וככה הבן שלה ואחר כך שאר הילדים היו חברים מאוד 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 טובים. גדלנו ממש ביחד. הייתה עוד חברה שהיא בדודה הרביעית או חמישית של אמא שלי, משהו כזה. כאילו יש להם איזה קשרים בסבים רבים ולא יודעת מה. שגם כן היינו חברים ממש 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 טובים. עד היום, סליחה, כולם. עד היום. והייתה עוד חברה האמת, אני לא ממש יודעת איך נוצר הקשר, אבל גם עד היום הם חברים ממש טובים שלנו. והמשותף בין כולם זה שלא היה להם ילדים בגיל שלי, שנה מעל, שנה מתחת, כזה. אבל מה שכן, היינו עושים ל"ג בעומר ביחד, כל מיני... האמת שאני לא יודעת כמה שבתות וחגים, נראה לי טיפה פחות, אבל אחר צהריים רגילים, כאילו מלא, הם היו אצלנו, אנחנו היינו אצלם, הולכים כזה מאחד לשני, ואני חושבת שזה גם עוד דבר שמאוד מאוד הציל אותי. אם דיברתי על הקריאה, אז גם כמובן הקשר הזה. הקשר הזה איתם נתן לי המון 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 מקום. שם הייתי מקובלת ואהובה ורצויה. וממש כאילו, זה ממש ממש מקום שעד היום גם כן, זה חברים כאלה לכל החיים. שלא משנה לפעמים אנחנו נפגשים רק פעם וגם כל אחד הלך לכל מיני מקומות בחיים. בסופו של דבר, יש לנו איזה חיבור שהוא משהו ברמה גבוהה באמת. אז גם על זה אני רגע עוצרת להודות, ולסמן את זה, שזה גם כן היה עוד גורם משמעותי חיובי בהתפתחות שלי, ולהודות להורים שלי, שייצרו את המרחב הזה. שכנראה לא ידעו איך להתמודד עם הקושי החברתי לאורך שנים שהיה לי, אבל באמת ייצרו איזשהו מרחב נוסף ששם קיבלתי מענה, וקיבלתי הכרה וקיבלתי יחס, ווואו, באמת זה אחד הדברים היותר מדהימים. עכשיו, גם כן אני חושבת שדילגתי על זה, מעניין אולי בכוונה, זה קצת קשה לי לדבר על זה ולהיזכר בזה. אז אני עושה את זה מאוד בזהירות ובעדינות. היה איזשהו אירוע כשהייתי בת 7, משהו כזה, 7-8, שבו נפגעתי על ידי קרוב משפחה, שהיה גם כן ילד פחות או יותר בגילי, קצת יותר קטן, שככה ניצל את הצייתנות שבי ואת זה שלא רציתי עימותים כדי להתנסות עליי באיזשהו משהו. אני לא אפרט, אבל אני רק אגיד שזה לא היה משהו מיני מובהק. אבל זו כן הייתה חוויה של חוסר שליטה, שהייתה לי מאוד מאוד קשה. אחר כך אני ממש התפרקתי בבכי. נורא נורא חששתי מהתגובה של הסביבה. חשבתי שיחסו עליי.
אני חושבת זה הפעם הראשונה שנתקלתי בסיטואציה של פגיעה אצלי. ובסופו של דבר קראו לאותו ילד, הוא ביקש ממני סליחה, אבל זה היה מאוד מאוד מהשפה ולחוץ, לא באמת נתן לי את המענה שהייתי צריכה, וכאילו סימנו בי והתקדמנו. כמובן, לא בכוונה, אף אחד לא ניסה לפגוע בי בהקשר הזה, כאילו מהמבוגרים שהיו שם סביב. אני חושבת בעיקר מחוסר הבנה, וגם צריכה להיות פה איזושהי הבנה שאני מאוד רגישה, שאני ילדה מאוד רגישה, ולכן חוויות שאולי לאחרים היו עוברות מעליהם, או מצדדיהם או מתחתם, אצלי קיבלו נפח משמעותי בחוויה הרגשית שלי. אני יכולה לומר שמהסיפור הזה אני עד היום פוחדת מהחושך, או מכל מיני צללים כזה, מללכת ברחוב לבד. למרות שאגב זה לא היה ברחוב, אבל זה כאילו כן היה באיזשהו חדר שהיה בו, היה חלון אחד שהיה לכיוון הרחוב, והיה כאילו איזה עץ, ופשוט היה כזה מין, זה היה טיפת אור שהייתה שם, וכאילו ראיתי מין כזה כמו את העלים זזים. וזה התקבע, זה מטורף, זה התקבע בזיכרון, וכאילו אני מדברת איתכם באמת על גיל פיצי, וזאת הייתה החוויה. אז אני רגע עוצרת, שנייה. אני כאילו בא לי למהר, בא לי להספיק, בא לי לספר הכל, בא לי כזה. אבל אני רגע עוצרת כדי לתת מקום שנייה לילדה הקטנה והבודדה והמפוחדת שהייתי. שהייתי רגישה, שכאב לי מאוד מאוד הנידוי החברתי הזה שעברתי. והסתכרת שקיבלתי בגיל מאוד מאוד קטן, בלי באמת יכולת הכלה והתבוננות על הדבר הזה. ועל הפגיעה הזאת, שאובייקטיבית היא עוד לא נחשבת אפילו פגיעה מינית בהגדרתה. אבל בחוויה הסובייקטיבית שלי, ששם התחלתי להרגיש לא מוגנת. לא מוגנת בעולם, לא באיזושהי חוויה של פחות שכבת אור מכולם. כאילו, הכל עלול לגעת בי, הכל עלול לפגוע בי. זה לא משהו שידעתי לתרגם אותו למילים, או להסביר אותו, או לומר אותו אפילו בגיל הזה. זה משהו שהיום אני מבינה על עצמי, אחרי כל המסע הזה שעשיתי בחיים. ובא לי כאילו רגע לעצור ולתת חיבוק לעצמי, ולומר לעצמי של היום כמה אני גדולה, וכמה אני אלופה, וכמה גם אז אני בטוחה שהיו כל כך הרבה גורמים שרצו בטובתי, וההורים שלי שרצו רק להיטיב איתי את החיים, ולא היו להם מספיק כלים ומספיק ידע איך לעשות את זה ומה לעשות. היום כל פעם שאני נתקלת בכל מיני כתבות בנושא על חרמות, חלילה על התאבדויות של ילדים בעקבות דברים כאלה, כל פעם שם אני מוצאת את עצמי איפשהו, וכואב לי נורא. ומצד שני אני גם שמחה, אני שמחה שהנושא הזה עולה למודעות, קיים, מדובר, והשיר של, ברח לי השם שלה, ילד מטריה, וואו, הוא כאילו בוקס ללב, ממש. והוא כל כך, כל פעם שאני שומעת אותו זה לבכות, כי זה באמת באמת מוכר לי מדי הסיטואציה וכואב. ומשמח שיש מי שמדבר את הכאב הזה. כמו כזה שיש את מהפכת המיטו, אז יש גם את מהפכת לא יודעת איך לקרוא לזה, שיח על חרמות ונידוי חברתי. כמה שזה דבר חשוב, וכמה שאני מול הבנות שלי חושבת ועובדת על ללמד אותם להיות רגישות, לשים לב, לא לפגוע בשום ילד, לשים לב מי שנגיד פוגעים פה ולהתערב. אצלי הרבה מהסיפור היה
שלא התערבו, שהרבה מדי עמדו מהצד, נגיד ברמה הכיתתית או משהו כזה, ונתנו לדברים לקרות, ולא העיזו לומר מילה, כי לחץ חברתי, כי רצו בעצמם להישאר במעמד מסוים חברתית. וכביכול אומרים, לא, מה, אני לא עשיתי לך כלום. ובסדר, נכון, ברמה האישית לא עשית לי כלום, חד משמעית. אבל עצם ההסכמה הזאת, לשבת על הגדר, להסתכל ולא להתערב, היא כשלעצמה, זה כאילו, לא תעמוד על דם רעך. אני מרגישה שזה ממש זה. אז זהו, עכשיו אני אעשה רגע סגירה, ככה לפני שאני מסיימת את הפרק הזה. אני אעשה סגירה ואגיד מול הקרוב משפחה הזה, פתחתי את הדברים באזור גיל 16, וקיבלתי התעלמות מוחלטת, ופתחתי אותם גם שוב, אחרי שאני התחתנתי, שהוא התחתן, ושם קיבלתי הקלטה מאוד מאוד שלא מדבר ממש בדמעות, ומבקש סליחה. ואומר לי כמה הוא מצטער על זה, שהוא בכלל לא זוכר את זה. אבל היום הוא יודע ומבין מה זה פגיעות ואת המשמעות שלהם. ושהוא בעצמו גם כן נפגע. ואני יכולה לומר שאולי זה כאילו נשמע, לא יודעת איך להסביר, אבל כאילו שזה קל מדי. אבל באמת באמת רציתי לסלוח. בניגוד לפגיעות אחרות שאני עוד אספר בהמשך, זה באמת היה משהו שהוא בעצמו היה ילד, ושאני חושבת באמת באמת שלא נעשה מרוע לב, יותר מסקרנות וחוסר הבנה של גבולות, אבל לא מרוע ולא מרצון לפגוע. ולכן זה, וואו, מה שהשיחה הזאת נתנה לי, זה היה ממש, זה ממש ריפוי, זה ממש זכות, שהוא גם כאילו לקח את האחריות והבין ודיבר את זה, ולא התעלם, ולא זרק אותי מכל המדרגות. זהו, אז אני מוסיפה את זה כי זה חשוב לי. זה חשוב לי קודם כל סוג של לתאר את שמו, למרות שאתם לא יודעים איך הוא נקרא, חוץ ממי שממש מכיר אותי ואולי יודע את הסיפור. אבל כאילו לא יודעת, להראות שלפעמים אפשר אחרת. לא, ממש לא תמיד ולא בכל סיטואציה. אבל אני יכולה לומר שזה חד משמעית נתן לי כל כך הרבה להפסיק לסחוב את הסיפור הזה עליי ולקבל את הסליחה הזאת, זה כאילו אוויר. ורגע, והיה עוד משהו שרציתי לספר. בהקשר החברתי. טוב, לא סיימתי איתו, אני אמשיך איתו כנראה בפרק הבא. אבל כן, בהקשר החברתי, גם כן, ניסיתי לפתוח את זה בהמשך באיזושהי קבוצת וואטסאפ שהייתה לנו כיתתית שכבתית כזאת. וקיבלתי חלק תגובות ממש של עצב, ווואו, לא ידענו שזה מה שאת עוברת. סליחה שפגעתי בך. קיבלתי גם תגובות של כאילו, בסדר, מה את רוצה? זה לא היה כזה דרמטי, זה לא... מה עשית מזה דרמה? מה עשית מזה סיפור? ואני יכולה לומר שבאמת חלק מהבקשות סליחה אני ממש קיבלתי, ואימצתי בחום. אבל כן היום לא ממש חידשתי קשרים, ולא ממש... האמת שרק ממש כשהתחלתי את הפודקאסט לפני כמה שבועות, אז ככה פתאום יצא במקרה ופגשתי כמה בנות שלא ראיתי כמה שנים טובות. ופתאום דווקא כן, דיברנו וכאילו הרגשתי שאין לי בלב עליהם יותר מדי, כאילו שאני באמת באיזה רוגע וטוב ונעימות. ואמרתי, וואו, כמה זה לא מובן מאליו, כאילו איזה מטורף, אני לא הייתי ככה קודם. אז שמחתי, כי בסוף אני באמת חושבת שאני אחזור שנייה להתחלה. המטרה שלי היא לא לספר סיפור קורע לב וסוחט דמעות, והיא לא לקבל לייקים על הקושי והעצב שלי.
וגם לא למכור שום דבר בניגוד לכל מיני פודקאסטים זה. המטרה שלי באמת זה פשוט להביא את זה נקי, לשחרר את זה מעצמי, ולהצליח לעשות סגירות מעגל, וכאילו להיות במקום אחר מול עצמי, במקום אחר מול החברה, במקום אחר מול הבנות שלי, ופשוט קיצור, להיות באמת במקום אחר. אז אני חושבת שעד כאן להיום, וככה, יש עוד כמה עניינים שאני עוד, קיצור, בהקשר החברתי שעוד רציתי להגיע אליהם, אבל אני רואה שכבר חצי שעה, אז נעצור פה. ובעזרת השם, בפרק הבא, בעזרת השם. תודה. עד כאן להיום. מוזמנים לעשות לייק, לשתף ולכתוב לי תגובות או במייל, זה תמיד משמח אותי. ניפגש בפרק הבא.